מה זה חייפה עדיין מתאמין? מכבי עדיין מתאמין. זה היוונים? מה אתה רוצה לדעת אחורה? מי זה אני עשיתי את זה אתמול? אחי, זה היוונים? כן, כן, כן. שמעת עליו משהו שונה, אבל... הסתרנו את הדפורה עשינו, ואם עכשיו נוריד את הזה, את הגדולים, אתה תראה את הדפורה. אנחנו הרסנו, כאילו, סתם שמנו את הדפורה. סתם... כן.